אחרי 3 שנים של מלחמה, משרד האוצר מודיע שאין תקציב, אני חוזר ואומר, אין תקציב לשיפור המענה לפוסט-טראומטיים, שזה ההגדרה של כולנו פחות או יותר. ראינו לפני כמה ימים שהיה לא מעט תקציב שהם העבירו בהצעות חוק כאלה ואחרות. במקביל, נתונים של עמותת הבית למילואים ואנשי הקבע, מציגים תמונת מצב מדאיגה של המשפחות הנושאות בנטל. אנחנו נדבר על כך עם דוקטור ערן שדח, פסיכולוג קליני, מדריך ויועץ מקצועי של תוכנית הכשרת המלווים בעמותת הבית לליווי משפחות המילואים והקבע. שלום לך, ערן. שלום, שלום. שלום חברים, מה שלומכם? ואתה עדיין עושה מילואים, נכון? בתפקידך. אני עדיין עושה מילואים בגילי המתקדם, כן. יפה, ואיתנו גם נטע וקנין, מנהלת קהילת לביאות בשלומי ונציגת פורום נשות המילואימניקים. שלום לכם. שלום, שלום. בוא נתחיל איתך. מעבר למלחמות בין פוליטיקאים ובעצם איזה משרד צריך להוציא מתקציבו, האם זה משרד הביטחון או משרד זה, נשאיר להם. מה הצורך האמיתי כרגע בטיפול ובהכשרת מלווים? כי צריך כוח אדם בסדרי גודל אחרים. אוקיי, אני אענה בקיצור, אבל ברשותך אני אתחיל במחקר שעשו באוניברסיטת רייכמן של פרופסור פלדמן, שהראה תמונה מטרידה ומדאיגה של אחוזים גבוהים מאוד מאוד של משפחות שנבדקו, בדקו לדעתי 2,000 משפחות או משהו כזה, 2,500. אנחנו רואים שם שילדים עד גיל 7, 70% הם בטרום פוסט-טראומה, 30% כבר עם PTSD מלא. אצל ההורים המצב לא הרבה יותר טוב, וזה פשוט דבר שהוא מגפה בחוסן הלאומי של מדינת ישראל. צריך להבין שפוסט-טראומה בעצם פוגעת ב-well-being של הבן אדם, פוגעת במעגל המשפחתי שלו, פוגעת ביכולת התעסוקתית שלו, ובגדול במספרים שאנחנו מדברים עליהם בישראל, ויש מחקרים שמדברים על קרוב בין 20-30% מהאוכלוסייה הכללית בישראל. אתה אמרת קודם שכולנו פה מתמודדים עם טראומות. תחשבו איזו מכה זו לחוסן הלאומי וליכולת הכלכלית של מדינת ישראל. ולכן המצב הוא מאוד מאוד מדאיג. תשמע, אני הייתי ילד לאבא המילואימניק צנחן במלחמת ההתשה, והייתי בטוח שהעבודה שלו זה בצבא, למרות שהוא היה במילואים, כשהוא היה מגיע לימים, ואני מנסה לגלגל את זה אחורה ולראות מה הייתה המשמעות לבית שבו גדלתי, ואז לא דיברו במונחים הטיפוליים שמדברים היום. נכון. כן, אבל במה זה מתבטא כשאני אומר על כך שילדים מגלים סימנים של טרום פוסט טראומה? במילים פשוטות, איך זה משפיע? אולי נשאל אותך נטע באמת, מה המשמעות הפשוטה על עצם התנהלות המשפחה, הבית? תראה, המשמעות היא כשילדה אומרת אני רוצה שאבא ילבש מדים מחוץ לבית, אז היא בעצם מחפשת את המקום הבטוח. כשהיא יודעת שהוא בבית אז הוא ללא מדים. כשהיא לא צריכה להחביא לו חפצים כדי שילך, שלא ילך לפני שהוא אומר לה להתראות, שהוא לא ייעלם לה מהעין. את מכירה ילדות שקמות לפנות בוקר לפני האבא כדי להחביא לו דברים? זו הבת שלי, בהחלט. בהחלט, הבת שלי קמה ב-4 בבוקר. מה היא מחביאה לו? את הכיפה, את הארנק, היא יודעת שהוא לא יצא מהבית בלי זה. אפשר לשאול איפה היא מחביאה את זה? כל פעם במקום אחר, היא מחביאה טוב, היא לא פריירית. מתחת לכרית שלה, כדי שיבוא להגיד לה שלום. בוודאי. וואו. כן. כן, זה חתיכת. ובוא נדבר על מונחים טיפה יותר גדולים. כמה זוגות עלולים להתגרש כתוצאה מההתרופפות הזאת בביטחון הביתי? תראה, קשה להגיד כמה עלולים להתגרש, אבל אנחנו רואים בוודאות, גם בסקרים וגם במחקר, עלייה מאוד מאוד גדולה במצוקה בתוך הזוגיות, וצורך מאוד מאוד גדול, עד כדי מחשבות על פרידה וגירושין.
כיוון שמדובר הרבה פעמים בתוכניות ובמחשבות בלב איש, אז כמובן שקשה לתרגם את זה כרגע למונחים סטטיסטיים קשים, אבל אין ספק, יש עלייה עצומה במצוקה של הזוגות, ואנחנו רואים אצלנו בעמותת הבית, בסקר שעשו עבורנו מכון דיגמה מחיפה, שאנחנו רואים בעצם שהצורך הראשון במעלה הוא צורך בעזרה בקשרים בזוגיות. אחריו המשפחות שאנחנו סקרנו דיברו על הורות וחינוך, מה שהזכרתם הרגע, דיברתם על הילדה המתוקה הזאת שלא רוצה שאבא ילך. אחר כך כלכלה ותעסוקה, ומה שחשוב להבין שמעל 80% לא פנו לעזרה. עכשיו אנחנו מדברים על משפחות נורמטיביות, כמו שדיברתם קודם, משפחות נורמטיביות, עובדות, משרתות בצבא, לומדים, זוגות צעירים עם ילדים, ובעצם זה שלב שלפני שהטראומה מתקבעת. מה שקריטי להבין זה שקורה אירוע טראומטי, התגובה של המצוקה היא תגובה נורמטיבית, תגובה נורמלית. אבל התגובה הנורמלית הזאת, אם לא מטפלים בה בזמן, מתקבעת, גם ברמה הפסיכולוגית, גם ברמה של מנגנונים במוח, ואפילו חברים, היום יודעים שזה יכול לשנות את הגנטיקה שלנו בצורה מסוימת. ולכן הפוסט-טראומה היא בעצם המגפה של העשור הזה, בוודאי בישראל. אבל אתם אומרים שזה לא גזירת גורל, אתם אומרים שכשכן מעבירים אותם, ליווי, טיפול, מספר מסוים של פגישות והדרכה. נכון. משרד האוצר ומשרד הביטחון אז נתנו כל מיני מענקים לחיילים שיצאו, בין אם זה חופשות זוגיות או טיפול פסיכולוגי של עד 12 מפגשים. זה משהו שלדוגמה רואים את האנשים באמת משתמשים בזה והולכים לזה? כן. כן, אתם נגעתם בשתי זוויות חשובות מאוד. קודם כל אני אגיד, הנקודה הכי חשובה בעיניי זה ההבדל בין מניעה לטיפול. אחרי שהטראומה כבר מתקבעת, וזה יכול לקחת כל דבר בין 3 חודשים לחצי שנה בממוצע, אחרי שהיא מתקבעת נורא יקר ויחסית פחות יעיל לטפל במישהו כבר יש לו פוסט-טראומה. אפשר לטפל ויש טיפולים מצוינים ואנשים צריכים ללכת ולקבל טיפול. זה נורא יקר במונחי כוח אדם וכסף, זה הרבה פחות יעיל. הרבה יותר טוב למנוע, וזה מה שאתם שניכם נוגעים פה בצדק. עם עמותה כמו הבית ועוד עמותות רבות אחרות שעוסקות בזה, או אותם התערבויות שעושים עם החיילים שאתה ציינת, עושים את המגע עם הבן אדם אחרי שהוא חווה את האירוע הטראומטי ולפני שהטראומה התקבעה, ואני מזכיר התקבעה זה גם ברמה נוירולוגית, זה לא רק פסיכולוגי, אז אנחנו יכולים בהצלחה עצומה במחיר זול בהרבה, גם במונחים של משאבים כלכליים של המדינה אפילו, ובוודאי במונחים פסיכולוגיים, למנוע התפתחות של משהו שאחר כך יהיה מאוד מאוד קשה לטפל בו. נטע, מה קהילת לביאות מציעה? אז אני רוצה להוסיף על מה שנאמר, שבעצם התמיכה, הידיעה שאנחנו כנשות המילואימניקים, יש לנו קבוצה שהיא שווה אלינו, אנחנו מרגישות את אותו דבר, זה כבר נותן לך תחושה שאתה לא לבד. אנחנו אנשים לא לבד, גם הגברים לא לבד, להם יש את המענה של העיבוד לרובם, יש מקומות שצריך לדייק יותר. לילדים, אצלנו בבית הספר של הבת שלי, הרב מימון בשלומי, עשינו פיילוט, הכניסו מטפלת רגשית, תוכנית ממש, שנרכשה דרך הגפן לילדים, ל-45 ילדי מילואימניקים, קבע וכוחות הביטחון. ובעצם כשהבת שלי בבוקר מחביאה לאבא דברים ומגיעה לבית הספר ורואה במסדרונות בית הספר ילדים שחווים את אותו דבר כמוה, שהיא יודעת שבמבט הם מרגישים כמוה, היא יכולה להרגיש את התחושה הזו של ההזדהות, של הביטחון בסביבה. אנחנו לא רוצים להרגיש לבד בסוף. וברור לי שגם זוגות, ברגע שזוג אחד מבין שגם הזוג המקביל עובר משברים דומים לשלו, זה כבר גורם לך להרגיש פחות לא נורמלי. נכון. תודה רבה לשניכם, דוקטור ערן שדך ונטע. ג'קי, רק לתת את המספר של עמותת הבית שאנשים יוכלו לפנות. מהר. אוקיי, 055-989-8690 או באתר עמותת הבית, זה לא עולה כסף. תודה רבה לך.